תסביר על הקורונה. תעשה סרטון על הקורונה. לא, תעשה בבקשה סרטון על הנגיף קורונה. תעשה סרטון על הקורונה, יהיה מגניב. תעשה סרטון על הקורונה, פליז. תעשה סרטון על הקורונה. תעשה על הקורונה. אפשר לעשות סרטון על הקורונה? תעשה סרטון על נגיף הקורונה. בבקשה. חברים וחברות. חברים וחברות. הגיע הזמן לדבר טיפ-טיפה אקטואליה. אתם בטח שואלים את עצמכם מה קורה נועם ולמה אתה עם מסכה, למרות שאתם כבר כנראה יודעים למה אני עם מסכה. היום אנחנו הולכים להיכנס לסיפור שכולם בעולם מדברים עליו, ובצדק, על התפרצות נגיף הקורונה בעולם. ככל שהזמן עובר הסיפור הזה נהיה יותר ויותר מסובך ויותר ויותר מבלבל. אז מה קורה בעולם, חברים וחברות? היום אנחנו הולכים לגלות הכל, או לפחות מה שאנחנו יודעים כרגע. טוב, זה אף, זה הרבה יותר מדי חם על הפרצוף. מהו נגיף הקורונה? מאיפה הוא הגיע? איך הוא משפיע עלינו? היום אנחנו גם הולכים לדבר על העובדה המעניינת שאם אתם ילדים או בני נוער, יכול להיות שאתם יותר חסינים לקורונה. קורונה? מה קורה פה? היום אנחנו הולכים לדבר על הכל, ואני הולך להסביר לכם למה אפשר להוריד מהפאניקה ולהירגע טיפ-טיפה. אנחנו צריכים לפעול בזהירות, אבל פאניקה לא עוזרת לשום דבר. ובסיפור של נגיף הקורונה אין ספק שיש הרבה יותר מדי פאניקה מיותרת. אז על מה הדיבור, נועם? מה זה בכלל נגיף הקורונה? כל הזמן מדברים על וירוס, מחלה חדשה, מה קורה בעולם? האמת שאני לא ידעתי זה עד שלא עשיתי את המחקר, אבל נגיף הקורונה זה חלק ממשפחה של נגיפים, נגיפי הקורונה. אחד מהם הוא הסארס, שגם נחשב כנגיף קורונה, והוא השפיע על אלפי אנשים בשנות ה-2000 המוקדמות. נגיפי הקורונה, שנגיף זה בעצם וירוס, גורמים למחלה זיהומית אצל יונקים, עופות, זוחלים, ואיזה הפתעה, גם אצל בני האדם. ותחת משפחת נגיפי הקורונה, שאנחנו כבר הכרנו עד עכשיו, בסוף שנת 2019 התחיל וירוס חדש ומאוד מוזר להגיע לתודעה הציבורית. וירוס NCOV-2019, הידוע בכינויו נגיף קורונה, הואן. בשביל להבין יותר טוב עם מה אנחנו מתמודדים, קודם כל בואו נסתכל על עוד נגיפי קורונה שהיו בהיסטוריה. והמוכר והקטלני ביותר מהם הוא נגיף הסארס. מחלה שהופיעה לראשונה בנובמבר 2002, חודש אחרי שנולדתי, ותנחשו איפה היא התחילה? כמובן... בסין. התסמינים של הסארס היו דומים לשפעת, הם גרמו לחום, כאב שרירים, עייפות, חום גבוה וגם קוסר נשימה. הסארס התפשט במהירות להונג קונג, וייטנאם ומדינות רבות אחרות, ובמשך יותר משנה הסארס הדביק אנשים ברחבי העולם, וזה שממשלת סין לא הודיעה לארגון הבריאות העולמי על הסארס עד פברואר 2003 לא עזר בכלל. בסופו של דבר הסארס הדביק יותר מ-8,000 אנשים ברחבי העולם וגרם למותם של יותר מ-700 אנשים. נגיף הקורונה העכשווי והאחרון ביותר שיש, וזה שכולם מדברים עליו וזה שמשתלט על כל העולם ברגע זה, ואני מדבר על נגיף קורונה 1 או נובל קורונה NCOV-2019. עכשיו הגיע הזמן לדבר אקטואליה. אנחנו חקרנו את ההיסטוריה של כל מה שקורה, והגיע הזמן לדבר על מה שקורה עכשיו בעולם. עכשיו אני הולך לספר לכם את כל מה שהצלחתי להבין על הווירוס, וגם דרכים ממשרד הבריאות שלנו וארגון הבריאות העולמי לאיך להתגונן מהקורונה ולשמור על עצמכם. יש למה לחכות, מוזמנים לפנק בלייק על כל ההשקעה. בואו נתחיל. ילדים וילדות, תנו לי לספר לכם סיפור לפני השינה. בסוף שנת 2019 התרחשה התפרצות של דלקת ריאות בעיר וואן בסין. מספר החולים החריג, שחלקם הגיעו למצב אנוש, העלה חשש מחזרתו של נגיף הסארס שדיברנו עליו מקודם. ועכשיו הגיע חלק מאוד מאוד מוזר. ב-40 המקרים הראשונים שהתגלו בסין, לשני שליש מהחולים היה קשר עם השוק הספציפי הזה בוואן, שוק מאכלי הים. החשש שהווירוס הוא עבר מהחיות בשוק לבני האדם, ונחשים ועטלפים הם חשודים כמקור לווירוס. בקיצור, סין זה בית משוגעים. כל המזרח, הם אוכלים שם כל כך הרבה דברים משוגעים. כשהייתי ביפן, נגעלתי, הם אוכלים שם כל דבר, כל דבר, אני לא צוחק איתכם. ועובדה מעניינת שכנראה לא ידעתם על הטלפים. הטלפים יכולים לשמש כנוסים של הנגיפים השונים מבלי שהם בעצמם יאכלו במחלה. ישנם נגיפים רבים ומסוכנים שניסעים על ידי הטלפים, וכנראה הם המקור לנגיף, וזה בכלל לא עוזר שאנשים בסין אשכרה אוכלים הטלפים, כן, מרק הטלפים. הם אוכלים מרק הטלפים. החשד הראשון להתפרצות מגפה הועלה על ידי הרופא הסיני לי וואן ליאנג, שדיווח על 7 חולים שטופלו בבידוד לאחר שביקרו בשוק מאכלי הים. אבל חברים, לא תאמינו למה שקרה. הרשויות בסין האשימו את הרופא בהפצת שמועות ברשת ופגיעה חמורה בסדר הציבורי. הם השתיקו אותו, וניסו למנוע ממנו להפיץ פאניקה. למרות שהוא צדק, כבר מההתחלה. הוא צדק כל הזמן, והשתיקו אותו. באותו יום זוהה נגיף בעל רצף גנטי חדש, ורשויות הבריאות בסין הודיעו לארגון הבריאות העולמי על נגיף חדש, התפרצות נגיף חדש שעוד לא ראינו כמו עד היום. וזה מאוד מאוד מפחיד, כי זה נגיף חדש שאין לנו מושג איך להתמודד איתו ואיך לרפא אותו. אני חושב שהדבר שמפחיד ביותר בווירוס, וגם זה למה רוב האנשים מפחדים ממנו, זה ההדבקה המהירה שלו והדרך שבה הוא מתפשט בכל העולם יחסית במהירות. האמת, מאוד במהירות. בואו נסתכל שנייה בפרופורציות. וירוס הסארס הדביק בסך הכל 8,000 אנשים. וירוס קורונה 1 הדביק כבר 43,000 אנשים ברחבי העולם, מתוכם יותר מ-42,500 מקרים בסין ברגע שאני מסלם את הסרטון הזה, וזה כמובן בהנחה שסין אומרת לנו את האמת לגבי הנתונים, ואני לא מאמין. בואו נגיד תיאורטית שהסינים נותנים לנו את הנתונים הכי מדויקים שיש להם, עדיין המחלה מתפרצת במהירות ומאוד מאוד קשה לעצור אותה. ב-20 לינואר הוכיחו כי המחלה מועברת מאדם לאדם, וכ3 ימים לאחר מכן הוטל עוצר על העיר וואן, וזאת במטרה לעצור את התפשטות הנגיף מחוץ לעיר. אבל זה עוצר בעיה אחרת, כי ערים בסין זה לא כמו ערים בישראל. ערים בסין הם של מיליוני אנשים, והעיר וואן יש בה
11 מיליון אנשים, כשיש לך 11 מיליון אנשים בעיר אחת שנאסר עליהם לצאת מהעיר ומהאזור, זה אולי מגן על שאר העולם, אבל הנגיף עצמו התפשט בתוך העיר, זה כמו בועה. ככה שמתוך 43 אלף החולים, ישנם 31 אלף מתוך המחוז הסיני ובי, ובתוכו העיר הבירה של המחוז וואן. דרך אגב, אני מצטער אם אני מדבר טיפ-טיפה לא ברור, אני האמת חולה. אני לא מרגיש טוב, כואב לי הגרון, כואב לי הראש, כואבת לי הבטן. אני מאוד מאוד מקווה שאין לי קורונה. אז אני ממש משתדל, אני מרגיש שאני עוד שנייה הולך להתעלף תוך כדי שאני מדבר על זה, אבל... קדימה נועם, טיפ טיפה, להחזיק. אוקיי, חברים וחברות, חזרתי, הייתי חייב לקחת הפסקה של חצי שעה לנוח, כי אני מרגיש כאילו אני הולך להתעלף עוד שנייה. למרות כל הניסיונות של הסינים למנוע את ההתפשטות של הנגיף מהמדינה שלהם החוצה ובתוך המדינה, הנגיף התפשט לעוד עשרות מדינות כמו הונג קונג, סינגפור, תאילנד, יפן, אוסטרליה, וייטנאם, גרמניה, ארצות הברית, צרפת, אנגליה, קנדה, איטליה, רוסיה, ספרד, בלגיה, שוודיה ועוד הרבה אחרות. עוד לא ישראל, תודה לאל. הווירוס עובר גם באוויר דרך השתעלות לדוגמה, וגם דרך מגע פיזי. כל הסיפור הזה נשמע כמו חלק מהמשחק פלאגינג, אם אתם מכירים את המשחק הזה, שהמטרה שלכם היא לפתח וירוס ולהשתלט על כל העולם, ולהרוג את כל העולם. אולי הגיע הזמן לעשות גיימפליי. הווירוס הזה הוא באמת מפחיד, הוא נותן לנו תמונות שנראות כאילו הם מהסרטים, כמו נהג המונית הזה שמתלבש באופן ממש ראוי לעבודה, סרטונים כאלה ממטוסים ברחבי העולם ומגדלים פשוט פאניקה מוחלטת של הציבור, ותמונות מסין שנראות כאילו הם באמת מסדרה בנטפליקס. פאניקה בכל מקום! אנחנו הולכים למות! רגע! לא כל כך מהר. לא כל כך מהר כולנו הולכים למות. אפשר להירגע? אני אופטימי, עד כמה שאפשר להיות אופטימי במצב שבו יש וירוס שהורג מאות אנשים, אם לא אלפי אנשים, אני עדיין שומר על אופטימיות, ויש לי גם סיבה טובה. חברים וחברות, זאתי בערך המפה הכי מגניבה בעולם. היא מראה לכם בזמן אמת את כל המידע שאתם צריכים לדעת על הקורונה, כמה אנשים הובחנו כחולים, כמה מתים, כמה הבריאו מהמחלה, ואתם יכולים לראות את כל המדינות בעולם שהושפעו. אני עוקב אחרי הווירוס הזה, יחסית מההתחלה, אפשר להגיד שאני חוקר. את התמונה הזאת לקחתי ב-26 בינואר, כשעוד היו 2,000 חולים בלבד. והווירוס התפשט, כמו שאתם יודעים, מאוד מאוד מהר. 5 ימים לאחר מכן כבר היו 9,000 חולים, מתוכם 200 מתים ו-200 שהבריאו, ויום לאחר מכן המספרים כבר עלו ל-12,000 חולים. אבל למה אתה אופטימי, נועם? הנגיף רק מתפשט ומתפשט, יותר אנשים חולים, יותר אנשים מתים. בואו נחזור לגרף. תראו, ב-31 בינואר היו 200 מתים ו-200 שהבריאו. אם זה היה שומר על אותו יחס, עד היום המצב היה הרבה יותר גרוע. אבל בואו נסתכל על הגרף עכשיו. ברגע זה, 1,000 מתים ו-5,000 הבריאו. זה כבר מעודד, זה אומר שלאט לאט יש יותר אנשים שמבריאים מאשר אנשים שמתים. אוקיי, חברים, עכשיו אני עורך את הסרטון, וכשצילמתי אתמול היו 43,000 חולים, והמספר עלה ביום אחד ל-60,000 חולים. מה להזזל? ואת זה אני אומר כמובן בתקווה שהסינים אומרים לנו את האמת ואת הנתונים המדויקים שאין לנו באמת דרך לדעת. אם אני כבר מפחד ממשהו שקשור לקורונה, זה לא שאני אחלה בקורונה, זה לאנשים בסין שחולים בקורונה, כי כנראה המצב שם אפילו יותר גרוע ממה שמספרים לנו, ואנשים שם תקועים בתוך העיר שלהם וכולם מדביקים אחד את השני. זה מצב לא נעים בכלל. אז למה אני עדיין אופטימי? למרות שהמצב בסין הוא באמת נוראי, נראה שבסך הכל המצב בשליטה במדינות אחרות בעולם, מדינות עם מערכת בריאות יותר מתקדמת, וגם מדינות שאנחנו יודעים שהן מספרות לנו את האמת. שבועיים מהיום, בסין היו 11,000 חולים, ועכשיו 42,000 חולים. ולעומת זאת, לפני שבועיים, באותו תאריך בדיוק, ביפן היו 20 חולים, ועכשיו יש 26. קפיצה של 11,000 ל-40,000, לעומת קפיצה של 20 ל-26, אתם רואים את ההבדלים? כרגע זה נראה שהמדינות המערביות, או המפותחות, עם מערכת בריאות מתפתחת, מצליחות לשמור על הווירוס, במצב שהוא לא משפיע על רוב האוכלוסייה. בגרמניה היו 7 חולים לפני שבועיים ועכשיו 14. המספרים, עד כמה שהם מפחידים 14 אנשים, זה מספר מאוד מאוד קטן. צריכים להפריד את האנשים בסין ואנשים משאר העולם, כי אם אנחנו מסתכלים על המצב בסין, זה בהחלט מאוד מאוד מפחיד. זה נראה כאילו כולם חולים והמגפה משתלטת על כל העולם, אבל כשמסתכלים טיפ-טיפה החוצה, המצב לא כזה מפחיד כמו שמאמינים רוב האנשים. המספרים כן גבוהים והם כן מפחידים, אבל אני מקווה שכרגע המדינות המערביות יצליחו להשתלט על ההפצה של הנגיף. בקיצור, אני מנסה להגיד, הווירוס כן מפחיד, וזה לגיטימי לגמרי לפחד ממנו ולחשוש. בעיקר בגלל רוב הסרטים שאנחנו רואים ורגילים לראות, שבסרטים בהוליווד, אם היה נגיף כזה, כולם כבר היו מתים. הייתה מגפה ואפוקליפסה בכל העולם, אבל חברים, העולם הוא לא כמו בסרטים. אנחנו לא חיים בסרט. זאת אומרת, אתם כן, אני לא. עובדה מעניינת שאתם כנראה תרצו לשמוע עליה. משום מה, גם בנגיף הסארס וגם בנגיף הקורונה העכשווי, כמעט ולא חלו ילדים בווירוס. ולמה זה קורה? האם יכול להיות שדווקא אם אתם ילדים ובני נוער, אתם יותר חסינים לקורונה ממבוגרים, והסיכויים שלכם לחלות אפילו יותר קטנים? אם זה יכול להיות, פרופסור ישראלי בבית ספר לרפואה של האוניברסיטה העברית מסביר כי הסיבה לדבר המוזר הזה היא שיש פער בין המערכת החיסונית של ילדים ובני נוער למערכת החיסונית של המבוגרים. תינוק נולד עם מערכת חיסונית גרועה ופגיעה, וזה למה תינוקות הם ביותר סיכון. אבל בהמשך המערכת החיסונית מתחזקת ונמצאת בשלב השיא שלה בזמן הילדות וההתבגרות, ולכן אם אתם ילדים ובני נוער חדשות טובות, בנוסף מבוגרים צריכים לעבוד ולפרנס ולהסתובב יותר במרחב הציבורי בזמן שהילדים נמצאים יותר בבית. זאת גם יכולה להיות אחת מהסיבות שמבוגרים נדבקים הרבה יותר מילדים. בכל מקרה, לא משנה מה אני
אומר עדיין חייבים להיות זהירים. זה בטוח. משרד הבריאות בישראל פרסם אזהרות נגד יציאה למדינות המזרח, ובעיקר לסין. כמובן יש הנחיות מדויקות לאנשים שחזרו מסין והגיעו לישראל. עוד שאלה, האם יש חיסון, האם יש איכשהו דרך לטפל בנגיף הקורונה? כרגע אין טיפול ספציפי במחלת הקורונה. לא קיים חיסון, אבל יש מספר דברים שאתם יכולים לעשות כדי להגן על עצמכם, וחשוב גם לזכור שזה לא שאם אתם חולים בקורונה, אתם בטוח הולכים למות. תזכרו, אם יש יותר מ-40,000 אנשים, ורק 1,000 מתוכם מתו, ו-5,000 מתוכם הבריאו, זאת אומרת שהסיכויים שלכם, גם אם יש לכם קורונה, גם אם הסיכוי הקטנצ'יק שיהיה לכם קורונה, הסיכויים שיקרה לכם משהו רציני, הם לא כאלה גבוהים. אבל עדיין, אם אתם עדיין לחוצים, וחשוב לדעת כמה טיפים לאיך לצמצם את סיכוני ההידבקות בנגיף הקורונה. הטיפ הראשון והחשוב ביותר, תשתדלו לשטוף ידיים כמה שיותר. תשטפו את הידיים בסבון ובתדירות גבוהה כמה שיותר, או יש לי שיוק. הווירוס עובר גם במגע פיזי, לכן חשוב להקפיד לשטוף את הידיים ולחטא אותן, במיוחד אם אתם בשדות תעופה או מקומות מאוד עמוסים וסגורים. ואם הייתם בחוץ במקום ציבורי, באוטובוס, ברכבת, לא משנה איפה, לפחות תלחצו ידיים טוב טוב לפני שאתם אוכלים או מכניסים דברים לפה. טיפ שני, אם אתם מטיילים לכם בחול, הימנעו ממגע בלתי מוגן עם חיות בר או חיות משק. טיפ שלישי, אם אתה משתעל, תכסה את הפנים שלך. תעשה ככה, תעשה ככה. ותבדוק שאתה לא סתם מפזר את החיידקים שלך ברחבי האוויר. זה אוויר של כולנו, בן אדם. אל תדביק אותי בקורונה. אם הייתם בסין, אל תצאו מהבית במשך 14 יום כדי לא להדביק אנשים אחרים במקרה שיש לכם קורונה. והטיפ הכי חשוב, הכי קריטי, זה לא להיכנס לפאניקה. הסיפור הזה נשמע באמת דרמטי, הוא נשמע כמו סרט אימה, וברור לכם שהחדשות והאתרים השונים בעולם ינסו להפוך את הסיפור לכמה שיותר דרמטי ומפחיד, כי כמה שיותר אנשים מפחדים, יותר אנשים נכנסים לכתבות, וזה נותן יותר כסף לארגונים שונים שמרוויחים מהפאניקה הציבורית. העולם משתגע, כולם מפחדים מהקורונה. כבר בישראל אנשים מפחדים מאנשים סינים שהולכים ברחוב, או אנשים שנראים אסיאתים ישר, יש לו קורונה. חברים, תרגיעו את הפאניקה. כרגע אין בישראל עדיין מקרה קורונה, למרות כל הפייק ניוז שיש, וגם אם יהיה, וכנראה יהיה באיזשהו שלב, ואין מה להילחץ. אני לא אומר שאני לא מנצל את המצב, כי אני יודע שאתם לוחסים על הסרטון הזה, כי אתם מפחדים, חוששים, ורוצים לדעת מה הלוז עם הקורונה, וזה למה הדבר הכי חשוב שאני רוצה שתדעו מהסרטון, זה דבר ראשון, להירגע. תרגיעו מהפאניקה, זה לא שכולנו הולכים למות מחר. יש הבדל בין להיות זהירים ללהיות בפאניקה, והגבול מאוד מאוד דק, אבל חייבים לשמור עליו. תהיו זהירים, אבל אפשר להרגיע עם כל הפאניקה המוגזמת הזאת. קיבלתי כל כך הרבה תגובות באינסטגרם וביוטיוב שאנשים אומרים לי, אני מפחד לצאת מהבית, אני הולך לטוס לארצות הברית ואני לא יודע כי יש שם קורונה. אם אתה הולך לטוס לארצות הברית ואתה מפחד כי יש שם קורונה, אתם יודעים כמה אנשים בארצות הברית חולים בקורונה? 13 אנשים. 13 אנשים מתוך 327 מיליון. בעולם כל יום 3,000 אנשים מתים מתאונות דרכים. רק להשוואה. אני אומר לכם את האמת, אני אישית, כשאני מסתכל על הסטטיסטיקות ואני מנסה להסתכל על זה מנקודת מבט הגיונית, אני יותר מפחד שאני אצא החוצה והיא תדרוס אותי מכונית מאשר שאני אדבק בנגיף הקורונה. אני לא אומר שצריך לזלזל בפאניקה או לא לפחד. גם אני נזהר ויש לי את המסכות שבכלל קניתי ביפן ולא חשבתי שאי פעם יהיה לי שימוש, חוץ מזה שהן נראות מגניבות, אבל הנה, הגיע הזמן. דרך אגב, עובדה מעניינת, המסכות לא כל כך אפקטיביות כמו שאתם חושבים. ואם אתם רואים את התמונות האלה באסיה של כולם במסכות, גם ביום רגיל, בלי קורונה, כולם באסיה הולכים עם מסכות. ככה זה נראה ביפן, כשאני ביקרתי שם. הבעיה היא שבא לי ללכת עם המסכות האלה ברחוב, אבל זה סוג של הפוך על הפוך, כי אתה לא רוצה להידבק בקורונה, אז אתה הולך עם זה ברחוב, ואם אני הולך עם זה ברחוב בישראל, כולם יחשבו שיש לי קורונה. ביפן הייתי יכול ללכת עם זה בלי בעיה. זה נורמלי שם, אבל בישראל כולם יחשבו שאני משוגע. או שיש לי קורונה. בעייתי. מאוד מאוד בעייתי. בכל מקרה, אני מאוד מאוד מקווה שהמדינות במערב הצליחו לבודד את החולים ולמנוע מהנגיף להתפרץ. וזה טריקי מאוד, כי יש אנשים שבכלל לא קלטו שהם חולים ועברו שבועיים עד שהם התחילו לראות כאבים ובא... אני משתעל ואז כואב לי הראש כשאני משתעל, זה בכלל הגיוני, אני נשבע לכם שיש לי קורונה. האנשים האלה בכלל לא הבינו שיש להם קורונה, וככה הם העבירו את זה לאנשים אחרים לפני שהתחילו הסימפטומים. כמו הבן אדם הזה, סטיב וולש, גבר נורמלי לחלוטין שאפילו לא ביקר בסין, אבל הוא נדבק בקורונה בסינגפור ואז הגיע לאירופה, ובלי שהוא ידע שיש לו בכלל קורונה הוא הדביק עוד 11 אנשים לפי החשד. יש כל כך הרבה סיפורים מטורפים על הקורונה. בסין זה בכלל מטורף, אפשר לראות את הרחובות וזה נראה כמו סטנה מסרט, אנשים עם מסכות וחליפות. בצילומי הרחפן האלה אפשר לראות עיר רפאים, עיר שלמה של מיליוני אנשים תחת עוצר. אם אני הייתי שם, אם אני הייתי בסין, הייתי מאוד מאוד מודאג. אם הייתי בסין, הייתי בפאניקה.
כרגע בישראל אני לא כל כך בפאניקה. מה יהיה בעתיד, נועם? זאת גם שאלה מאוד מאוד טובה. מה הולך לקרות? כל העולם הולך למות? יש לי חדשות טובות וחדשות רעות. מה אתם רוצים לשמוע קודם? כרגע אין ממש דרך לדעת ולחזות את העתיד. מצד אחד, יש אנשים כמו אחד המומחים הבכירים בסין למחלות זיהומיות, והוא אמר כי הוא מקווה שההתפרצות של הקורונה תסתיים באזור אפריל, שזה ממש עוד כמה חודשים, וכי עכשיו זה שיא הדבקות, ומעכשיו זה רק הולך לרדת ולרדת, ואני מאוד מקווה שזאת האמת. ולעומת זאת, ארגון הבריאות העולמי הרבה יותר בפאניקה, מוצדקת, והוא קורא לכל מדינות העולם להאיץ את המחקר לצורך פיתוח תרופות וחיסונים מפני הנגיף. מה באמת יקרה? מה יהיה הסוף של נגיף הקורונה? אם יהיה סוף לנגיף הקורונה? רק הזמן יגלה. כמובן חשוב להזכיר שכל המידע שדיברנו עליו היום אני לא יכול להבטיח ב-100% שמדובר במידע אמין. יש גם את כל הקטע עם סין שאנחנו לא באמת יודעים האם הם נותנים את הנתונים המדויקים, ואנחנו לא באמת יודעים את מספר הנבדקים. וגם בנגיף כזה שמתפשט כל הזמן וכל הזמן משתנה, הנתונים כל הזמן לא מעודכנים. עד שהסרטון הזה יעלה, הנתונים ישתנו, הנגיף ישתנה, מספר החולים ישתנה, הכל ישתנה. יש עוד מיליון ואחת נושאים בתוך כל הסיפור עם הקורונה שאפשר לעשות עליהם מלא סרטונים. אז אם אתם רוצים לראות עוד דברים על הקורונה, עוד דברים על וירוסים מטורפים, מוזמנים לפנק בלייק, ואם אני רואה שיש הרבה לייקים והרבה תמיכה, זה הולך לבוא. הפחד הכי גדול שלי בסרטון כזה, כי אני בדרך כלל לא אוהב לדבר על אקטואליה, אני אוהב לדבר על דברים שקרו בהיסטוריה יותר מדברים שקורים עכשיו, כי יש לי ממש חשש שבטעות אני מגלה לכם דברים לא נכונים. הקפדתי להשתמש במקורות הכי אמינים שמצאתי מוויקיפדיה, אתרים של מכון ויצמן וארגוני הבריאות ברחבי ישראל והעולם. קחו את כל המידע שיש פה בעיקרון מוגבל, אני לא באמת מדען, אני לא באמת מבין מספיק ב-DNA או בווירוסים בשביל לוודא במיליון ואחת אחוזים שכל המידע שאמרתי פה הוא נכון. אז כל מה שאמרתי, קחו בעירבון מוגבל. כל מה שאמרתי עד עכשיו זה איך אני, נועם, בן 17 מישראל, מבין את כל הסיפור ומה אני חושב עליו. אני לא חוקר, אני לא רופא, אל תיקחו את העצה שלי בתור עצה מרופא. ועכשיו, שאלה יומית. כמה זמן לוקח לך לעשות סרטון ארוך שלידעתם? הסרטון הזה כנראה ייקח לי משהו כמו 7-8 שעות. אני ארשום בעריכה כמה זמן לקח. אם אתם רוצים שהשאלה שלכם תהיה בסרטון הבא, מוזמנים לשאול שאלה בתגובות עם אשטג השאלה היומית. וקדימה, תשאלו שאלות. אל תיאבשו אותי. אני הייתי נועם, מוזמנים להירשם ולהפעיל את הפעמון בשביל להעלות קבועות, כי מעכשיו זה הזמן להירשם. שמרו על עצמכם, תהיו בטוחים ותירגעו. תנשמו עמוק, לא להיות בפאניקה. אוקיי, עכשיו באמת נראה לי שיש לי קורונה. ביי!